הרב מלי שליט"א, כבוד הרבים, האברכים, בני הישיבה. כאשר פותחים את ההיכל, יש פסוק שאומרים, ויהי בנסוע הארון, ויאמר משה, קומה השם ויפוצו אויביך, וינוסו משנאיך מפניך. בזכות התורה, בזכות לימוד התורה, בזכות קיום מצוותיה, בזכות הדבקות והאמונה ברגבי אדמתה של ארץ הקודש, בעיר התנ"כית ההיסטורית הזאת, עיר ואם יפו, שתחדש ימיה כקדם ותקרא שלום לכל באי עולם, כי ביתי בית תפילה יקרא לכל העמים, ומציון תצא תורה ודבר השם מירושלים. ויפו של מרן הרב קוק זכר צדיק לברכה תחדש את אלומיה בדרך העולה בית כל אל הר מרום הרים, שיבנה בו בית המקדש במהרה בימינו אמן.